שלום, אני אסף מביני הגרין, אני אסביר לכם היום איך לשתול בעציץ של הגג במערכת גג ירוק שלנו. אני פותח פוף 4-8 וממלא בעצם מעל הקו הזה, טיפה לא צריך ללך, ובעצם מונע להתכוונות. האמת שאני ממליץ בכל עציץ, בכל דבר שאתם שוקלים, לשים טוף למטה. יש לנו פה מצע שתילה גנני, אני ממלא לגמרי. במקרה הזה ניקח שתיל צעיר מאוד של טוף, נתק אותו מהכלי, עושה חור בעציץ, נגביה לכם אותו קצת, מכניס פנימה, מפרק אפילו טיפת האדמה שלו, מיישר, לוחץ, משרים אדמה, והכי אני אוהב זה בסוף לפזר קצת טוף, שזה גם מחזיק יפה את הדברים, גם זה מונע עיבוד לחוט או שמש ישירה שפוגעת בעציצים הרבה פעמים, בעיקר כשהם צעירים. זהו, מוכן להכנסה, אנחנו ננקה טיפה מסביב. מוכן להכנסה למערכת, אין צורך לנקות ברמה יותר גבוהה מזאת.